אמא, ערב טוב. היי. מה שלומך? קיבינימט. הרבה זמן לא עשינו עלייך סרטון, והיום יום מרגש, החליפו לך. רגע, שנייה, תני לי לספר את הסיפור. היום קיבלת בדואר ויזה חדשה. הלכנו לכספומט והוא לא הוציא לנו כסף. מה זה אומר? הוויזה לא בסדר, הכספומט לא בסדר, מי לא בסדר? זה אומר שאני צריכה להשתמש במה? בוויזה הישנה. למה יש לי אותה עד השביעי. זה מה שזה אומר. לא שייך? לא, זה לא שייך נראה לי. נראה לי שבבנק עושים עלייך קומבינה. קומבינה בראש שלך. קומבינה בסדר. עכשיו בדרך הביתה חזרה אנחנו ניקח את הוויזה החדשה וננסה להשתמש בה בכספומט אחר. ואם זה לא יצליח אנחנו נלך לבנק. כן. כן. תראה לי מה קרה לך. כן. מה? בואי נראה. מה קרה ליעקב? אוי ואבוי, תקרית באמצע השבת. תראה. אני מראה לך עכשיו. תראה איזה יופי. תראה איזה משולש יפה. נו, אחר מלא. חבל, אתה תהיה כוכב היום. די, יעקב, נו, מלא. ראית מה הוא עושה סיגן? כן, הייתי מגיע לך. ראית מה הוא עושה סיגן? כן. הוא עושה תנועות והוא הולך להיות כוכב היום. חוצה לפופיק. וכל החברים היקרים, אתם יודעים, כיסי קצת מחורפן. הוא מעלה את זה. אין מה לעשות. אני גם... זהו, מחורפן לגמרי. בסדר. אנחנו חוזרים למרכז העניינים. אל תעלה את זה, יש לך את הראש, תעשה חצי. זהו, לא לעשות את זה. אין מה לעשות, יעקב עשה פדיחות, הוא ישלם על זה. נכון, אפשר להסתיר, אני אסתיר את זה. לא, אני לא אתייג, אל תדאגי. אם הוא יתייק אני אתבע אותו. עוד פעם? עוד פעם נתבע אותך? אני אתבע אותו. עוד פעם ניירות? אתבע אותו, כן, עוד פעם. אמא את שותקת, ואת הכוכב. למה מחר אני הולכת לאמא שלי בבוקר? כן. איזה שעה?